ההלכה, על פי שיטת האבודרה, מביא את זה הבית יוסף, שאם התענית הזאת חלה בשבת, מתענים בשבת. היא לא חלה בשבת, אבל אם היא חלה בשבת, מתענים בה בשבת. עכשיו, על פי החשבון שלנו, הוא לא חל בשבת, אבל הוא חל ביום שישי. לפני חמש שנים, כמדומני, עשרה בטבת היה ביום שישי. נכנסים לשבת מעונים, נכנסים מתוך צום, עושים תפילת תרבית קצת יותר מוקדמת. קוראים ביום שישי בתפילת מלחה, קוראים ויכל משה, תפילה של, של תעניות, נכנסים לשבת מעונים, ושבירת הצום הוא בכוס של הקידוש. השבירת, אתה עושה את הקידוש, שם אתה שותה את הטיפת מים הראשונה אחרי 12 שעות שלא אכלת, קצת יותר מ-12 שעות. הצום הזה הוא נראה צום קצר מאוד, אבל מצד שני הוא החמור ביותר. הצום הזה בסך הכל כמה? הוא 12 שעות, זה הכל, מתחיל ב-5 ל-5 בבוקר, ונגמר ב-5 ו-10 אחרי צהריים. 12 שעות, 12 ורבע שעות של תענית. רמותי, יש הרבה אנשים שיום שלם לא אוכלים כלום. ישנם אנשים שעובדים בעבודת כפיים, או שעובדים באיזשהו מקום, יכולים לשבת, אם זה לא קיץ, שאתה צמא בגלל החום, החורף, אתה יכול לעבור 12 שעות, ואתה לא מרגיש כמה אנשים חוזרים הביתה אחרי 12 שעות ואומרים, לא, לא טעמתי כלום היום. לא שמעתם כזה ביטוי. בהסתדרות נוהגים לאכול כל ארבע שעות, יש להם בעיה שהם באינקובטור כל הזמן, אז הם מקבלים כל הזמן אוכל. אבל באופן עקרוני, 12 שעות לא לאכול, זה לא בגדיל גדול, זה לא סיפור גדול. ועם כל זה, התענית הזאת היא כל כך חמורה, עד שרבי דוד אבוד רעם כותב שאם התענית הזאת חלה בשבת, מתענים בה בשבת. וכל אחד שואל את עצמו, מה פשר דבר? למה מתענים בתענית הזאת בשבת? אז רוב המפרשים אומרים שהסיבה היא, כיוון שמופיע כאן דרך אגב, תשעה באב אם חל בשבת, נדחה ליום ראשון. שבע עשר בתמוז אם חל בשבת, נדחה ליום ראשון. התענית הזאת, אי אפשר לדחות אותה. חלה ביום שישי, אתה לא מקדים ליום חמישי, ואתה לא דוחה ליום ראשון. מתענה ביום שישי. וזאת למה? אז כולם אומרים שכתוב שם בעצם היום הזה. בעשרה, שבע עשר בתמוז לא כתוב בעצם היום הזה. אז מתי שיהיה בתמוז? אם בשבע עשר, בשמונה עשר, תשעה באב, או בתשעה או בעשרה, יש דעה בגמרא, אמר רבי יוחנן. אם אני הייתי בשעה שתיקנו את התקנה של הצום, אני הייתי קובע את הצום של, עשרה, של תשעה באב בעשרה, כי כיוון שעיקר השרפה היה בעשרה. אז למה קבעו את זה בתשעה? אומרת הגמרא, אנחנו מסתכלים אחרי ההתחלה, מתי התחילו להצית את האש. מתי הציתו את האש? הציתו את האש בתשיעי, בתש, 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 בתש. אז הולכים בתר ההתחלה. אז מה יש בתענית הזאת? מה התענית הזאת חמורה שהיא דוחה שבת? אז אומרים חלק מהמפרשים, נאמר שם בעצם היום הזה, בעצם היום הזה, בעשירי בטבת, בעצם היום הזה שמח מלך בבל על ירושלים, איפה שכתוב בעצם היום הזה, זה דוחה גם שבת. איפה מצאנו? ביום כיפור, מה כתוב בעצם היום הזה, תענו את נפשותיכם, בתשעה לחודש בערב, איפה שכתוב בעצם היום הזה, זה גם דוחה שבת. טוב, זה התירוץ שאומרים רוב המפרשים. אני רוצה ללכת לרעיון נפלא. שאומר החתם סופר, ומכאן פתח בניין לכל הנושא הזה של עשרה בטבת. אומר החתם סופר, דע לך. ולזה אנחנו רוצים לחזור לפרשת השבוע שקראנו השבת. התחלה של דבר היא הקובעת לדורות. התחלה של דבר. כלומר, התחלת היום, כל היום נגמר ויגרר בעקבותיו. אם אתה קם על הבוקר מוקדם, כל היום נראה אחרת. אדם שמתפלל ותיקין, כל היום מבורך אצלו. למה? עד כל יש לו זמן להכל, כי הוא קם מוקדם. אז איך כתוב ההלכה בשולחן ערוך, יתגבר כארי לעבודת הבורא. למה יתגבר כארי? אחד שמתגבר כארי, אז כל היום שלו נראה. אם אדם קם כמו חמור, אז כל היום שלו הולך בעצלתיים. אבל אם הוא מתגבר כארי, קם על הבוקר מוקדם, הוא כבר בחמש וחצי, שש על הרגליים, אז כל היום נראה אחרת לגמרי. הכל, כל המהות שלו נראה אחרת לגמרי. רבותיי, ראיות, ראש השנה רק לפני שלושה חודשים, לא לפני הרבה זמן. השהייה עשרה בטבת, תהיה תשעים יום מיום כיפור. לא הרבה זמן, זה נראה לנו לפני שבע שנים, זה היה רק לפני שלושה חודשים. מה אמר ראש השנה, אומרת את הגמרא, רי שתה סימנה לכולה שתה, תחילת השנה סימן לכל השנה כולה. לכן, צריכים לאכול רוביה וסילקה וקרטי ודבש, וראש כזה וראש כזה, ורק מתוק, ולא להתעצבן ולא לישון ולא לנשום, כל זה בראש השנה. למה? רי שתה סימנה לכולה שתה, הכל הולך אחרי תחילת השנה, זה ההתחלה של הכל. נו, אז אם ההתחלה של הכל זה ראש השנה, אז אתה מבין שהכל נמצא בראש, הכל תלוי בראש. אומר החתם סופר דע לך, אף פעם מאז בריאת העולם לא ישב הקדוש ברוך הוא לדון אם ימחרב בית המקדש או לא. מתי פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא ישב לדון אם יחרב בית המקדש? עשרה בטבת, אחרי בית המקדש שעמד על ארבע מאות ושבע וחצי שנים. הוא שולח את הנביא ירמיהו להתריע שבית המקדש יחרב, וצחקו עליו, אמרו לו מקדש השם, היכל השם, היכל השם המהמה. כזאת בחור לא יחריב את בית המקדש. הגיע הזמן, הקדוש ברוך הוא ישב ונתן שנתיים וחצי מצור על ירושלים. בירושלים לא קרה כלום, אנשים לא לקחו את זה ברצינות. הקדוש ברוך הוא לא יחריב את בית המקדש. בתאריך ט' בחודש תמוז, נפרצה החומה ובתשעה באב נשרף הבית. כותב החתם סופר, זה הפעם הראשונה. שבו הקדוש ברוך הוא ישב לדון עם יחרב בית המקדש ואמרנו שההתחלה היא שקובעת. לכן אף על פי שהתאריך הבא של תחילת המצור על ירושלים היה חב"ט בחודש ניסן, השאירו חכמים את עשרה בטבת. למה? כי זה היה נקודת ההתחלה. וההתחלה היא זאת שקובעת. אבל מכאן ואילך בא חתם סופר וזורק פצצה. אומר חתם סופר ומכאן תדע. שבכל שנה ושנה בתאריך עשרה בטבת יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו במרומים ודן האם השנה שיבנה בית המקדש או לא ייבנה בית המקדש ולכן אומרים חז"ל כל שנה שלא נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב בימיו בעשרה בטבת אם עד אז לא ייבנה בית המקדש הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו ודן ייבנה בית המקדש או לא? אז זה הקדוש ברוך הוא יושב לדון. הוא אומר, אתה סופר, על פי זה תבין טוב מאוד. דברים שאירעו בעבר ואתה מתענה עליהם, זה לא דוחה שבת. שבעה עשר בתמוז אתה מתענה על מה? על פריצת החומה בבית שני. תשעה באב אתה מתענה על מה? על חורבן בית המקדש בתשעה באב. זה לא דוחה שבת, זה יכול להיות גם ביום ראשון. אבל תענית על דבר שעתיד להיות, על זה מתענים גם בשבת. למה? אדם חולם חלום, חז"ל מונים כמה חלומות שאדם חולם אותם בשבת, מתענה גם בשבת. כך כתוב, אני לא רוצה להגיד לכם את החלומות, אחרי זה תתחילו לחלום על זה. אז אני לא רוצה לומר את החלומות. ההלכה היא שאדם שחולם כזה חלום, מתענה גם בשבת, זאת ההלכה. למה? למה מתענה בשבת? אומר החתם סופר, כי אתה רוצה לבטל את החלום הרע. לבטל דבר עתידי, מתענים גם בשבת. יום כיפור הולכים לגזור עליך מה יהיה איתך, אז אתה מתענה גם בשבת כדי לבטל את רוע הגזירה. עשרה בטבת אתה לא מתענה על דבר שהיה, אומר החתם סופר. על מה אתה מתענה? על מה שיהיה, כי הקדום ברוך הוא עומד לקבוע מה הולך להיות בשנה הקרובה, ייבנה בית המקדש או לא? זה עתיד להיקבע בעשרה בטבת.